שלום לכם, גבירותיי ורבותיי, אנחנו בתוכנית הביטחונית של ערוץ טוב. אני שמח שאתם איתנו. יוני שטבון. יוני שטבון הוא לשעבר סגן יו"ר הכנסת, היה בכנסת כמה וכמה שנים טובות. אתה אישית חוזר מחדש לשירות מילואים בקרוב, ואם כך, האם אנחנו הולכים למלחמה בצפון? טוב, בוא, אני אשנתת את המציאות כמות שהיא, מהזווית שפחות שאנחנו חווינו, וגם במפגשים השונים בין הדרום, הצפון והיהודה ושומרון. חשוב להגיד לצופים של ערוץ טוב, שבדרום, בניגוד לכל הערכות הצבאיות הבינלאומיות, ויש לי קשר עם צבאות זרים וקולגות שנמצאים בעולם, אנחנו נמצאים בקרב התקדמות מדהים, סליחה שאני אומר את זה פה, במסבר נפגעים יחסית נמוך לצפי שהיה, או לצפי שצבאות אחרים מכירים בלחימה בשטח בנוי וצפוף. זה קרב התקדמות, אנחנו נמצאים בשלבים מאוד טובים עכשיו, הלחימה בח'אן יונס מתקדמת כמתוכנן, יש לזה מחירים כואבים, כל בוקר לשמוע אותם, וללא כל בוקר אני מקווה שזה ייפסק בעזרת השם, אבל יש לזה מחירים, אבל צריך להבין שבדרום אנחנו נמצאים באירוע טוב, באירוע שמוביל לניצחון. הדבר השני זה הסיפור בצפון. רגע, אז לפני שאתה בצפון... עובר, רגע יוני, לפני שאתה עובר לצפון, הסוגיה שנראית לי הכבדה ביותר והמטרידה ביותר וגורעת שינה מעיני רבים וטובים, זה כל סוגיית העיר התחתית, העיר התת-קרקעית שבנו שם, מדינה תת-קרקעית שבנו בכל עזה. האם את הבעיה הכבדה והקשה הזו שנבנתה מתחת לאפנו, האם אנחנו נצליח לפתור את הבעיה? אני אתן לך את המשל מ-2002 בחומת מגן. נעשה קורולציה לתקופה הזו. אנחנו נמצאים ערב מבצע חומת מגן, התפיסה הייתה שאי אפשר להיכנס לערים ביהודה ושומרון, שכם, ג'נין וכו', אי אפשר לפתור את הבעיה, ועל ידי מח"טים צעירים, שהיום חלקם נסו במשך אלופים וחלקם יצאו לאזרחות, הודיעו למדינאות ולצבא שאנחנו נכנסים, נעשה פעולה אגרסיבית מאוד משמעותית בשלב ראשון, שזה קראו למבצע חומת מגן, ואחר כך נשמר את ההישג. והדבר הזה מוכיח את עצמו עד היום. זאת אומרת, במקומות הבלתי אפשריים הופכים אותם לאפשריים, אבל צריך לשמר הישג. כנ"ל לגבי העיר התחתית. צה"ל הוכיח לא לעצמו, הוכיח לעולם, שאפשר לעשות את הבלתי אפשרי לגבי ערים התחתיות, לזהות ולנצל את המרחבים המרכזיים, ואנחנו נמצאים עכשיו בשלב שאנחנו משמרים את ההישג בעיר התחתית, זה ייקח זמן. זאת אומרת, תושבי שדרות, אחי תושבי שדרות, אחי תושבי עוטף, אנחנו נצפה שיהיו עוד ירי תלול מסלול כזה או אחר, אבל בשנה הקרובה, שנת הלחימה, העסק הזה הולך להיפסק. זה לגבי הדרום. עוד לא גמרתי איתך עם הדרום, ברשותך, ונבוא אחר כך לצפון. האם אני יכול להניח שאותה מילה מקוללה, בי נשבעתי, לאורך שנים אני מתאב את המילה הזו. אתה יודע איזו מילה? להכיל. להכיל. מילה מתואבה בעיניי, כך סברתי לאורך כל השנים שהבעירו את השדות ואת היערות הקטנים, את החורשות שהיו שם ושרפו את החיות. בקיצור, את כל ההתנהגות שאנחנו ומדי פעם טילים כאלה ואחרים, ואנחנו קצת ככה מכילים. נדמה לי שאותו דבר בצפון. האם אני יכול להניח שההכלה הזאת תימחק מהציבוריות הישראלית, מהעברית הצבאית? אני לצערי אני לא יכול להבטיח משפט כזה. המילה, השיח היום בצבא הוא הכרעה וניצחון, אבל כולנו יודעים, שלשמר את השיח הזה גם צריך אורך רוח, ופה לא מדובר על צבא הגנה לישראל, או על קצין כזה או קצין אחר. צריך פה לחזק את הרוח הישראלית. אתה שואל אותי מה האתגר המרכזי? זה לא צה"ל. האתגר המרכזי היום זה הנהגה. שיהיה גופים, הנהגה וגופים כאלה ואחרים שישמרו את הרוח הגדולה שהתגלתה, הרוח היהודית, הרוח הישראלית שהתגלתה במלחמה האחרונה, ואני אומר את זה עוד פעם, זה הולך להיות ארוך וקשה, השנה הזאת הולך להיות קשה וארוכה. אני רוצה להסתכל לכל מי שמסתכל לי עכשיו בעיניים, זאת תהיה שנה של לחימה, ומדינה ועם שלא יבין עכשיו שהוא חזק כמו סלע, ושהוא מסתכל לאויב בעיניים שאנחנו לא מתכוונים לעצור, הוא זה שינצח.
זאת אומרת, האתגר הוא לא עכשיו האירוע הטקטי הצבאי, זה חוסן לאומי שנותן לגיטימציה להמשך לחימה לאורך זמן. את זה, בהחלט זה מאתגר. צפון, כן יוני. צפון, ברגעים אלה שאתה ואני מדברים עכשיו, ברמת הגולן, בכל שטחי האש כמעט, יש מה שנקרא תרגדים ותרחתים, תרגילים גדודיים ותרגילים חטיבתיים, אנשים אולי ממש, לא יודעים, כל ממש הזמן. עכשיו? ממש עכשיו, עכשיו אם תלך לטייל ברמת הגולן, איפה שהאזור של השטחי שהיה פתוח עד לא מזמן, הוא יראה עכשיו חיילי צהל, מתרגלים, דילוגים, טנקים, אוויר, כל השיתוף פעולה בין זרועי, עם מותאמות והתאמה למתווה הצפוני. זאת אומרת, צבא הגנה לישראל, בזמן שאתה ואני מדברים, מתאמן לתמרון קרקעי בצפון. צריך להגיד את זה בצורה ברורה. מה שכרגע דורש החלטה, ואני קורא לזה אומץ לב ציבורי של המדינאות, זה להגיד האם יש שלב שהוא יגיד שהוא מוכן להטיל את הצבא לתמרון הקרקעי הזה, כדי לאפשר לתושבי הצפון לחזור. האם זו הדרך היחידה? אמר ראש הממשלה אתמול בנאום שלו, שהוא מצפה לשיח מדיני. אני חושב היום, מול הארגון השיעי הדתי הזה, שנמצא בצפון, אנחנו מבינים כולם, שההסכמים כאלה ואחרים, הם הסכמים זמניים לחלוטין. מה שייתן כוחות, להכרעה הלא פשוטה הזו, אני אומר את זה הכרעה לא פשוטה, ואם תרצה גם אני אפרט למה היא לא פשוטה, להטיל את הצבא פיזית שיחצה את הגדר, זה תושבי הצפון, 82 אלף תושבי הצפון, שנמצאים עכשיו במלונות, במקומות סחורים, במקומות כאלה ואחרים, שהם אומרים אנחנו לא חוזרים חזרה הביתה, עד שהאירוע הצפוני, האיום הזה יוסר. אני לא מכיר מניסיוני הדל הצבאי להסיר איום בלי שאתה תופס את השטח, הכוונה לוקח את הנכסים המרכזיים של האויב. כן, אני רוצה שתפרט, אבל כבר אנחנו לקראת סיום, אז תפרט. אני אבל רוצה שתתייחס תוך כדי כך עוד נקודה, והיא, אני שומע כל מיני תהליכים מדיניים שמתקיימים בכל מרחבי המזרח התיכון, וגם בארצות הברית, וגם באירופה, צרפת בעיקר, בכל מה שקשור בלבנון. כלומר, הדיבור כרגע הוא על לאלץ את החיזבאללה ועל כוח רדואן, שהוא הכוח המסוכן ביותר, ביותו כוח ענק של קומנדו. אני יודע שהמספר פנטסטי, אני לא בטוח שאני מבין מה זה אומר, 10,000 אנשי קומנדו, שיסוגו מחדש אחורה לאותו קו מפורסם של 1701, נכון? זה שם ההחלטה, מאחורי הליטני. אני לא בטוח שזה יפתור את העניין, אבל האם זה יכול להביא את התושבים כן בחזרה הביתה, או אתה אומר בלי כניסה לא יהיה כלום? בבקשה. שאלה מאוד מאוד שדורשת פה לשכלל פה הרבה דברים, את הסיפור של התושבים, את היכולת הצבאית, את הסיפור הגיאופוליטי, הסיפור האמריקאי, צריך להגיד את זה גם. אני רק רוצה להגיד משפט אחד, שגם תושבי הצפון שמקשיבים לנו עכשיו. המספרים שנקבת מקודם, 10,000, אני לא רוצה לגעת במספרים, יש פגיעה קשה של כוח רדואן. היום בצפון, זה לא מה שהיה. שאף אחד לא יחשוב לרגע, שמה שבין השביעי לאוקטובר עד היום, חיזבאללה נמצא עם אותם יכולות. הוא לא נמצא עם אותם יכולות. ברוך השם, בזכות פעולות סזיפיות שקורות 24 שעות ביממה בפיקוד הצפון ואצל הגדודים והחטיבות שפרוסים לאורך הקו. העיר בפרוז'קטור, שנייה יוני, העיר, אנחנו צריכים לסיים, אבל בכל זאת, העיר בפרוז'קטור את המשפט הזה, אתה אומר שכוח רדואן שיקרנו בשישה באוקטובר וכוח רדואן של היום לא אותו הדבר. ידיעה חשובה. חד משמעית. חד משמעית לא, אבל צריך לזכור שהאירוע המרכזי שמאיים עלינו בצפון זה התלול מסלול. זאת אומרת, יכולת הטילאות למחקים כאלה ואחרים, אני לא אומר פה שום דבר, כל הדברים הם דברים שהם גלויים, ולשביל זה צריך עורף ישראלי חזק. אם הייתי רוצה לסיים איתך את הדיון הזה, להגיד לכל מי שצופה בנו, בוא נהיה חזקים. בוא נבין שזה מלחמת העצמאות, השנה זו מלחמת העצמאות שלנו, עבור ילדינו. להבין שזה, יש איזה
ברוך השם, הצלחות בדרום, זה דורש מאיתנו אומץ לב אזרחי, מנהיגותי וצבאי, להמשיך לצפון ולא לעצור. ויהודה ושומרון, זאת אומרת, לא להיות מערביים בהיבט של שקט כמה שיותר מהר. בוא נהיה חזקים ולאורך זמן. שאלה גדולה שמרחפת, אבל לא נוכל לעסוק בה, אלא אם כן נקיים שיחה נוספת בימים הקרובים, והיא השאלה של המילואים, מה מתרחש שם? אתה דיברת על זה לא מעט, אבל הייתי רוצה לצלול לעומק הדברים, מה אני למד מזה על הישראליות מעבר לדברים שאמרת, ועיקר העיקרים, בעיניי עיקר העיקרים, הקשיים הרבים הרבים שהקולגות שלך נתקלים בהם בבואם חזרה הביתה, בחזרה העירה או אל הכפר, והניסיון להתארגן בתוך חיים, ושנראה שלא תמיד החברה / המדינה עומדת מאחוריהם. אבל את הדיון בסוגיה הזו, אלא אם כן אתה רוצה משפט, אז בבקשה, אבל דיון נעשה בפעם אחרת. כן. אני רוצה להגיד לך שהמצב הרבה יותר טוב ממה שזה נשמע. כן? כמה שזה... טוב. כן, אנחנו... זהו? זה מה שאתה רוצה להגיד בצורה ברורה. החוסן הלאומי של המילואימניקים הרבה יותר גדול ממה שמנסים לצייר אותו. ליה, אני מדבר איתך עכשיו, אני עדיין לא נחתתי אפילו באזרחות כמו שצריך, יש תהליך שאני צריך לעבור אותו, אבל להגיד לך שהמצב של הקולגות שלי והחברים שלי הוא בחיינות או קושי, ממש לא. אנשים כבר מדברים בקבוצות הוואטסאפ שלנו, מתי חוזרים? יוני שטבון, לשעבר סגן יו"ר הכנסת, ולעתיד יו"ר הכנסת, לא רק סגן יו"ר הכנסת, אני מודה לך, אני מודה לך על שיחתנו זו, ואם אנחנו יכולים להתעסק בענייני מלחמות, ובסוף לסיים את השיחה עם חיוך, זה כבר שווה וטוב, מתי אתה חוזר בחזרה למילואים בצפון? תודה לך לספר. אנחנו השתחררתי לפני שבועיים למעשה, שבוע וחצי, ואני מאמין שיקראו לנו מתי שיקראו לנו בזמן הנכון, זאת אומרת, הנחת היסוד שיקראו לנו חזרה. כך או כך, בועך בשלום, או יותר נכון, שובך בשלום וצדך מחדש בשלום. זהו. אמן, תודה. יוני שטבון, תודה רבה לך, אני מודה לך מאוד על הרעיון הזה, ויש לומר על הרעיון שיש בו גם קווים אופטימיים. נו, זה גם משהו בימינו, הלא כן. ממש כך. דש, אתה זוכר למי? תודה רבה לך, תודה רבה לכם גבירותיי ורבותיי שהייתם איתנו, שלום ולהתראות.